היום הסרטון קצת שונה מהסרטונים הרגילים שלי. בדרך כלל אני מראה על כלים שמקלים על החיים הטכנולוגיים, אבל הפעם אנחנו נעשה צעד קדימה. אני שמח לעשות סרטון ראשון בפלייליסט חדש שנקרא טיפים למתקדמים. לאנשים שמרגישים בנוח יחסית עם המחשב שלהם ורוצים להתנסות בכלים מתקדמים יותר. חשוב לי להבהיר, אני אמשיך להוציא סרטונים על כלים יומיומיים במסגרת הפלייליסט שלי, טיפים לכולם. אז אם כשאני אומר את המילה לינוקס, אתם מדמיינים מסך טרמינל שחור כזה של האקרים, אז יש לי חדשות בשבילכם. בשנים האחרונות יש עלייה בשימוש במערכות הפעלה שנראות ומרגישות אחד לאחד כמו שולחן העבודה של Windows, ובשביל להשתמש בהם אין לנו צורך בכלל להיכנס לטרמינל אפילו פעם אחת. אז אם מעניין אתכם לראות איך נראה מערכת הפעלה אחרת, תנו לי להראות לכם למה אני מאמין ששנת 2026 הולכת להיות השנה של לינוקס, אבל לפני שאני אמליץ לכולם לרוץ ולהתקין לינוקס, יש מגבלה שחשוב לקחת אותה בחשבון כשעושים את המעבר הזה. לא כל תוכנה שקיימת בווינדוס קיימת גם בלינוקס. אם יש לנו תוכנה שאנחנו משתמשים בה באופן יומיומי, חשוב לוודא שקיים עבורה תמיכה או אלטרנטיבה בלינוקס. אבל במידה ויש לכם שימוש כללי במחשב שלכם כמו כתיבת מסמכים, הודעות בוואטסאפ, מיילים וגלישה באינטרנט, כדאי לכם מאוד להישאר איתי. הגישה שבחרתי להדגים בה את השימוש במערכת הפעלה הזאת היא בשיטה שנקראת מכונה וירטואלית. בשיטה הזאת אנחנו נרכיב מחשב קטן בתוך המחשב שלנו. היתרון, לא נפרמט את המחשב שלנו ולא נתחייב למערכת ההפעלה הזאת. החיסרון, בגלל שאנחנו נקצה רק חלק קטן מהמשאבים שלנו עבור המחשב הקטן הזה, אנחנו נקבל חוויה איטית ביחס לחוויה שהיינו מקבלים לא היינו מפרמטים את המחשב ומתקינים את לינוקס כמערכת ההפעלה הראשית. בנוסף, השיטה הזאת של מכונה וירטואלית לא מתאימה לכל מחשב. אם יש לכם מחשב איטי או חלש, או אם לדוגמה למחשב שלכם יש רק 4 או 8 ג'יגה בייט, לא הייתי ממליץ לנסות את השיטה הזאת במחשב שלכם בכלל. אבל בכל זאת הייתי מזמין אתכם להישאר ולצפות במדריך רק בכדי לחוות ולהרגיש כמה קל זה לעבור מווינדוס ללינוקס. מחשבים עם 16 ג'יגה רם ומעלה, השיטה הזאת היא בול בשבילכם. בהמשך אני אוציא את הסרטון מדויק למחשבים עם 4 או 8 ג'יגה בייט של איך לפרמט ולהתקין את לינוקס על מערכת ההפעלה הראשית שלנו. בואו נתחיל. בסרטון הזה אנחנו נשתמש בכלי פרימיום שהוא חינמי לשימוש אישי. הדרך להשיג את התוכנה הזאת היא קצת מעניינת. אנחנו ניכנס ללינק הראשון שנמצא בתיאור בתגובות ונגיע לאתר ההרשמה של ברודקום, החברה שמנהלת היום את VMware. נתחיל את תהליך ההרשמה, נכתוב את המייל, נענה על הקפצ'ה, נפתח את המייל ונקליד את הספרות שקיבלנו. נמלא את הפרטים שלנו, נסכים לתנאים וניצור את החשבון. נגלול למטה ונבחר שנעשה את זה אחר כך. הגענו למסך הבית של ברודקום, ניכנס לחשבון שהרגע יצרנו. את הסיסמה. ונגיע לדשבורד של המשתמש שלנו בברודקום. עכשיו שאנחנו כאן, אנחנו יכולים לגשת ללינק השני שנמצא בתיאור. יש שם בעצם שני לינקים. אחד לתוכנה שנקראת VMware Workstation, אם אתם משתמשים במחשבי Windows, והקישור שאחריו זה VMware Fusion, שמיועד למחשבי Mac. אם אתם במחשבי Windows, נלך ללינק הראשון מבין השתיים שנמצא שם, של VMware Workstation Pro. במידה ואתם משתמשי Mac, השארתי לכם גם לינק ל-VMware Fusion. אמנם הגענו לדף ההורדה, אבל עדיין נשאר לנו לעשות כמה שלבים בשביל להוריד סוף סוף את התוכנה הזאת. בגלל שאני עובד על מחשב Windows 10, אני אכנס ללינק הזה. אם אתם עם Windows 11, אתם יכולים ללחוץ על הלינק הראשון. חשוב שנבחר את הגרסה האחרונה ביותר. זה נראה כאילו הגענו לעמוד ההורדה, אבל אנחנו עדיין לא שם. בשביל ללחוץ על ההסכמה לתנאים, נלחץ על ה-Terms and Condition, נחזור חזרה, נלחץ על Agree, ונלחץ על כפתור ההורדה. אבל זה לא כפתור ההורדה, מסכים.
כי עדיין נשאר לנו למלא עוד קצת פרטים. נסיים לכתוב את הפרטים. נלחץ על Submit. ועכשיו נלחץ על כפתור ההורדה. הדרך היא זהה למשתמשי Fusion. נתחיל נלחץ על קובץ ההתקנה. נסכים. נבטל את התיבת סימון פה ואת התיבת סימון השנייה. אני לא מעוניין בקיצור דרך לדסקטופ, תבחרו מה שמתאים לכם. ונתקין. בזמן שזה מסיים את תהליך ההתקנה, בוא ניגש ללינק השלישי שנמצא ברשימת הלינקים בתיאור. נעבור לאתר הרשמי של ההוצאה שבנתה לעצמה את המוניטין של הגרסת לינוקס הכי נוחה למשתמשים חדשים שעוברים מווינדוס, לינוקס מינט. ניכנס ללינק ההורדה, נוכל לראות כבר את התמונה שמראה לנו איך שולחן העבודה החדש שנתקין הולך להיראות. נלחץ על כפתור ההורדה. הגודל של ההתקנה הוא רק 3 ג'יגה, הרבה יותר קטן מההתקנה של Windows. נגלול קצת למטה, ואיפה שכתוב עולמי, נלחץ על לינוקס מינט. נוריד, נמתין שהגרסה של לינוקס מינט תרד. כשנסיים את תהליך ההורדה וההתקנה, נלחץ על התחל, נחפש את האייקון של VMware Workstation. זה סביבת העבודה של VMware Workstation. במידה ויהיה לכם איזושהי בעיה עם האינטרנט, אנחנו תמיד יכולים לעשות Edit, Virtual Network Editor, נלחץ פה על ה-Change Settings, Restore Defaults, אבל אין לנו צורך בזה בינתיים. נחזור, מקש ימני פה על האזור הזה, New Virtual Machine. נשאיר את הסימון על Typical, נעביר את הבחירה ל-Installer Disk, ו-Browse. נחפש את הקובץ שהורדנו, Linux Mint, נסמן אותו, Open. Next, נשאיר את הסימון על Linux, ונבחר Ubuntu 64 ביט. השם שניתן למכונה הווירטואלית הזאת הוא Mint OS. הכתיבה לא צריכה להיות מדויקת, כמו שכתבתי את זה. דרישות המינימום של המערכת ההפעלה הזאת הם כולה 20 ג'יגה בייט של אחסון ועוד 4 ג'יגה של רם. אך נרצה להתקין כמה תוכנות, אז נגדיל את האחסון ל-40 ג'יגה בייט. נסמן Store Virtual Disk as a Single File, נלחץ Next, Customize Hardware, נבחר את כמות הג'יגה בייט ברם שנרצה לתת למחשב הפנימי הזה. אם אתם לא יודעים כמה רם יש לכם, מעבר להמלצות שכתובות כמה רם יש לכם וכמה מומלץ, אתם יכולים ללכת לפקודה שהשארתי בתיאור, ללכת להתחיל ולחפש PowerShell, להדביק את הפקודה Enter, ולראות שיש לי בעמודה הראשונה יותר מ-40 ג'יגה בייט בכונן C שלי, שבו אני אחסן את המערכת הפעלה הזאת, ויש לי סך הכל 32 ג'יגה בייט של רם. אני בקלות אוכל להקצות משהו כמו 16 ג'יגה בייט של רם, אני אשאיר את זה על 12, אם יש לכם 16 ג'יגה בייט של רם, 8 זה מצוין, לפי היכולת של המחשב שלכם, ככה תוכלו להעריך כמה לתת לו בערך. בחרתי בערך 12 ג'יגה בייט של רם, close, finish. אחרי שנייה של התרעננות נוצר לי האפשרות להפעיל סוף סוף את המחשב הפנימי שלי. קיצורי דרך מעולים לשימוש בתוכנה הזאת, Ctrl, Alt ו-Enter בשביל להגדיל למסך מלא, ובמידה ואנחנו נלחץ על המסך, העכבר שלנו יעבור למחשב הקטן. אם נרצה לצאת מהמחשב הקטן למחשב הגדול, נלחץ פשוט Ctrl, Alt, ואז העכבר שלנו יקפוץ מהמחשב הפנימי חזרה למחשב החיצוני. בואו נלחץ פליי, ואז ישירות על המסך של המחשב הפנימי. אני אלחץ מהר על המקשים למעלה ולמטה, בשביל שזה לא יפעיל אוטומטית את האפשרות הראשונה. אתם יכולים לבדוק פה עוד אופציות להתקנה ראשונית, אבל אני אלחץ Start Linux Mint, ואז Ctrl Alt Enter בשביל להגדיל למסך מלא. בעת ההתקנה הזאת המסך ייראה אולי מדאיג לחלקכם, מגניב לאנשים אחרים. תהליך ההתקנה הזה ייקח זמן ובכמה חלקים. נלחץ Enter. נלחץ עם העכבר למעלה שיפתח לי התפריט, ואמתח את התצוגה של המחשב הפנימי.
הגענו לשולחן עבודה ראשוני של לינוקס מינט, אפשר כבר להיכנס עם הדפדפן פיירפוקס ולגלוש באינטרנט, אבל בואו נמשיך בהתקנה על המחשב הווירטואלי הזה. נגלול ונחפש את השפה העברית. המשך. אני ממליץ לסמן את ההתקנה ויתקין לנו כל מיני דרייברים עבור כרטיסי מסך. נסמן אותו ונלחץ המשך. בגלל שהקצנו מראש את הגודל של המחשב הווירטואלי, המחיקה שתתבצע פה היא אך ורק על ל-40 ג'יגה שנתנו למחשב הזה גישה בכלל. אנחנו יכולים להיות רגועים ששום דבר אחר מהמחשב שלנו או מקוננים אחרים לא יימחק. התקנה כעת. המשך. נגדיר את פרטי המחשב הזה. נבחר את אחת הסיסמאות הסבירות שלנו, המשך, ואנחנו נתחיל בתהליך ההתקנה. אעצור את הסרטון כאן ואחזור אליו שההתקנה הזאת תסתיים. אני גם אציין כמה זמן לקח תהליך ההתקנה הזה. ההתקנה הסתיימה בהצלחה, נעשה ריסטארט, ניכנס לשולחן העבודה החדש שלנו. נלחץ Enter במסך הזה. נכניס את הסיסמה שלי. ברוכים הבאים ללינוקס מינט. מי שראה את הסרטונים הקודמים שלי יודע שזה שהגעתי לשולחן העבודה לא אומר שמותר לי להיכנס עדיין לכל החשבונות שלי. לפני שאני אתחיל להיכנס לכל החשבונות האלו, אעשה עדכוני תוכנה. אני אלך למגן פה שמסומן גם בכתום. בסדר? בהודעה הכחולה שתיפתח פה נסמן כן ונחליף את האזורים מהם אנחנו נקבל את המידע של לינוקס. נלחץ פה על השורה הראשונה. ייפתח לנו חלון של השרתים, תוך כדי זה שהוא מריץ בדיקת מהירות מהשרת הכי מהיר מהשרתים הראשיים. אני אלך על שרת סייברביטס מצרפת, הכלה, אלך לשורה השנייה, אלחץ עליה, אבחר את השרת הישראלי המהיר ביותר אליי. הכלה, נקיש על המקש הירוק כאן. X, הכלת העדכון. נראה עוד חבילות שכדאי לנו להוריד, התקנת עדכונים, ונמתין. לאחר שנסיים להתקין את העדכונים, נלחץ על השטחול, ושטחול. הגענו לשולחן העבודה סוף סוף, אנחנו קרובים כפסע להיכנס לחשבונות השונים שלנו, נשאר רק להוסיף תכונה חשובה אחת, התחל, נחפש firewall, נחליף את הסטטוס לפעיל, נדאג שבקשות נכנסות מהרשת יסורבו, ונוכל לשלוח בקשות לאתרים שונים, וככה נוכל להפעיל עוד איזה שכבה של הגנה על הגלישה שלנו. עכשיו סוף סוף אנחנו יכולים להתחיל את השימוש במערכת ההפעלה החדשה הזאת. אם לא מעניין אתכם לקבל את ההכוונה לצעדים הראשונים שלכם ותכונות שונות להתעסק בהם, אתם יכולים לבטל פה את הקובייה של תיבת הסימון. נדאג שלא יהיה לנו התראה פה, ובמידה ויהיה לנו כאן התראה, אז ניכנס ונוריד עדכונים. דברים ראשונים שאפשר לעשות זה להיכנס להתחל ולראות שבלשונית המשרד כבר יש לנו תוכנה מקבילה חינמית לכל התוכנות של אופיס, כמו רייטר לקבצי וורד וקלק לאקסל. יש לנו את התוכנית הזאת שנקראת מנהל התוכנות. נחכה שיסיים לחלל. וברגע שהוא יסיים לבנות את חנות האפליקציות שלנו, נוכל לחפש את האפליקציות שמעניינות אותנו, כמו למשל ספוטיפיי, התקנה,
במידה ונרצה לחבר את הוואטסאפ, נוכל להיכנס לדפדפן שהותקן מראש של פיירפוקס, ולהתחבר לוואטסאפ ווב. אני אלחץ מקש ימני ואבטל את הנעיצה של הטרמינל המפחיד לשולחן התחתון. אני אחפש פה את הספוטיפיי, מקש ימני, הוספה ללוח. נוצרו לנו קיצור המקלדת לאפליקציות שנמצאות פה. Windows ו1 יפתח את הקבצים, מקש ה-Windows ו2 יפתח את הפיירפוקס, מקש ה-Windows ו3 יפתח את הספוטיפיי. ללינוקס יש מלא תוכנות אלטרנטיביות, כמו שהראיתי לוורד או לצייר. הם יכולים להסתכל על התוכנות שמגיעות יחד עם הלינוקס, גם להסתכל על הרחבות. יש המון הרחבות מגניבות ודרכים להתאים אישית את המערכת ההפעלה שלנו. אני אעביר למשל לכהה. השמיים הם הגבול לכמות השפצורים הקטנים, ההגדרות האינסופיות להתאמה אישית. אם יעניין אתכם לראות סרטון נוסף על כל הדרכים האלה להתאמה אישית של שולחן העבודה של לינוקס, תכתבו בתגובות, תשאירו לייק. אם למדתם משהו חדש, מוזמנים גם להשאיר לייק ולכתוב על זה בתגובות. מכאן, החוויה היא שלכם לבדוק מהם השימושים המהותיים שלכם. כי כמו שראיתם, לפתוח דפדפן או קובץ וורד וצייר אפשר בלי להתאמץ. אולי שווה לכם לעשות את המעבר בפעם הראשונה מווינדוס ללינוקס. אני אעזור לכם עם זה בקרוב עם סרטון על איך להתקין לינוקס כמערכת ההפעלה הראשונה. ועד אז שימו לייק, תירשמו לערוץ ונתראה בסרטון הבא.